מה זה זיכוי הרבים? אז קודם כל, שיעורי תורה. אתה בא לשיעור תורה, אח יקר שלי, בחיים שלך אל תבוא לבד לשיעור תורה. אין כזה דבר שאתה בא לבד לשיעור תורה. אתה בא לשיעור תורה, תבוא עם חבר. תביא איתך עוד יהודי. יש לך אפשרות לשלוח אס-אמס. חברי, ידידי, אני הולך היום לשיעור תורה. דלק על חשבוני, בוא אני אסוף אותך. אתם לא יודעים כמה אנשים כאלה התקרבו לבורא עולם בזכות חבר שהביא אותם. בזכות חבר שהביא חבר, כמה אנשים התקרבו לבורא עולם. אשריכם ואשרי חלקכם, אחים יקרים, שזיכיתם שיהודי מתקרב לבורא עולם. אשריכם שזכיתם שיהודי בזכותך שמע שיעור תורה. כל מילה ומילה בשיעור תורה זו מצוות עשה מהתורה. וזה לא רק מצוות עשה מהתורה. זו המצווה החשובה ביותר בעולם, שזה מצוות לימוד התורה. והגית בו יומם ולילה, בכל רגע ורגע שבן אדם לומד ומקיים מצוות עשה מהתורה, והגית בו יומם ולילה, שהוא מקיים בזה מצוות עשה מהתורה, אחים יקרים שלי, ובזכותך חבר בא לשעה שלמה, 40 דקות, 50 דקות, שמע דברי תורה, התחזק, התקרב להבינו שבשמיים, הכל שלך. הכל שלך. מזכה הרבים מספר אחד. שיעור תורה, אתה לא בא לבד. שיהיה אכפת לך מאחרים. תביא איתך עוד חבר. תרים טלפון לחברים. תרים טלפון לאנשים. שלח הודעות לאנשים. זה זיכוי הרבים מספר אחד. לארגן שיעורי תורה. אני, כבד פה וכבד לשון, לא יודע לדבר. לא יודע לדבר, אין בעיה מותק. אתה לא חייב לדבר לבד. תביא רב. תעשה שיעור תורה. קנה בירה קורונה. 10 בירות. פיסוק חלבי. שקדים, אגוזים, גרעינים שחורים, גרעינים לבנים. 100 חבר'ה באים. על השמונה בירות האלה יפרקו אותם 100 חבר'ה ביחד. מי לא בא בירות ופיצוחים? כל חבר עכשיו רוצה לבוא. אני מדבר לחבר'ה, אתם יודעים, החבר'ה הרחוקים יותר. גם בחורי ישיבות אפילו. אתה עושה להם עכשיו שיעור בחובת הלבבות. יש פה בחור ישיבה שאמר לי שעושה שיעור בחובת הלבבות. אני לא יודע אם הוא פה. הוא בדרך כלל בא הנה הוא הצדיק שלי. לומד בישיבה בירושלים. פתח להם שיעור בישיבה. מזכה הרבים. חובת הלבבות, שער הביטחון. כל יום או פעם ביום. פעם ביום. חדר אוכל, שעת ארוחת זה, קורא להם ספר. ששער הביטחון, כמה חשוב להתחזק באמונה בהשם, כמה חשוב להתחזק בביטחון בהשם, והשתבח שם הולד, בורא עולם, בורא עולם, בורא עולם, בורא עולם. הנה, נפחת להיות מזכה הרבים. יש מישהו מכם שלא יכול לארגן שיעור כזה? להביא רב? רב מהשכונה. לא צריך להביא, אוקיי, הרב יגאל, אז אני רוצה שאתה תבוא. אני לא יכול להתחלק לכל כך הרבה אנשים. אתה לא צריך אותי בכלל. אתם לא צריכים אותי. יש לך רב בשכונה, בית הכנסת. גש אליו, תגיד לו, כבוד הרב, אני רוצה לארגן אצלי בבית, בסלון. ואני מבקש מכם, כל החבר'ה הצעירים, כל החבר'ה שנמצאים פה היום, תארגן אצלך שיעור בבית, נשמה שלי. זה יעשה לך טוב על הלב, זה יעשה לך טוב בנשמה. 100 שקל הוצאות, זה הכל. 100 שקל הוצאות, תן עוד 200 שקל לרב, שהרב בא בכל זאת, שיהיה לו משהו, עוד משהו שאתה יכול לתת לרב. תביא את הרב 300 שקל ערב, ב-300 שקל עשית ערב של זיכוי הרבים שהפכת עכשיו בן אדם רחוק לבן אדם קרוב, בן אדם שאף פעם לא היה בשיעור תורה, למעלה בשמיים, בורא עולם צועק, תראה את זה שקירב את הבן שלי, תראה את זה שקירב את הבן שלי אליי יתברך, תראה את היהודי הזה שבזכותו עכשיו עוד יהודי שמע דברי תורה. לארגן שיעורי תורה כל אחד יכול. כל אחד יכול לארגן שיעור תורה. אתה לא יודע לארגן שיעור תורה? תביא עכשיו מי שיש טלוויזיה בבית, שים להם עכשיו בטלוויזיה שיעור תורה, שבו כמה חבר'ה עם פיצוחים ותראו ביחד שיעור תורה. נכון או לא? מה הבעיה לעשות את זה? בכיף. יושבים כל החבר'ה ביחד. שעה יושבים, שומעים שיעור תורה. אחרי זה יושבים איזה צוחקים, מדברים, שמחים. השתבח שמולד, נהפכת להיות מזכה הרבים.